מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? שבכל הלילות איננו מדבילים אפילו פעם אחת, הלילה הזה שתי פעמים, ואני רוצה לשאול אתכם שאלה חמישית. האם פעם שמעתם תשובה לשאלה זו, למה אנחנו מדבילים בליל החג שתי פעמים? יש שלוש שאלות אחרות. לכולם יש תשובה שמוסרים לבני המשפחה במשך הסדר. נכון, הרבה מאיתנו נרדמים ולא מצליחים להישאר עד שמקבלים את התשובה. אבל אם תתבוננו בנוסח ההגדה, תראו שיש שלוש תשובות ברורות לשלוש הקושיות האחרות. בכל הלילות אנחנו אוכלים חמץ או מצה, הלילה הזה כולו מצה, למה? אומרים את זה בהגדה. מצה זו שאנחנו אוכלים על שום מה, שלא הספיק בצקת של אבותינו להחמיץ כשיצאו ממצרים. מרור זה שאנחנו אוכלים על שום מה, שמירירו את חיי אבותינו במצרים. גם השאלה השלישית, בכל הלילות אנו אוכלים בין יושבים ובין מסובים. הלילה הזה כולנו מסובים. גם לזה יש תשובה ברורה בהגדה של פסח. בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. לכן בליל הזה אנחנו יושבים בהסיבה דרך חירות כמו מלאכים ונסיכים. מובן. אבל השאלה הרביעית על מדבילים, אין שום תשובה בכל הסדר. למה באמת בכל הלילות אין אנו מדבילים אפילו פעם אחת, והלילה הזה שתי פעמים? פעם אחת מדבילים את הקרפס במי מלח, פעם שנייה מדבילים את המרור בחרוסת. חיפשתי בכל ההגדה, מהחל ועד כלה. אין שום הסבר, אין שום תירוץ. למה באמת מדבילים שתי פעמים? אני רוצה להגיש בפניכם היום תשובה אחת. מאוד רלוונטי, מאוד חריף ומאוד נחוץ לכל אורך ההיסטוריה שלנו ובפרט לתקופתנו זו. בוא נזכור את תיאור התורה בספר שמות, בפרשת בו, על אותו לילה שבו חגגו בפעם הראשונה את הסדר. משה רבינו ציווה לעם ישראל בעשירי בניסן, ויקחו סל לבית אבות, כל משפחה הייתה צריכה לקנות אוגדי, עז או כבש, לשחוט את הבהמה בערב פסח ביום י"ד בניסן, ואותו ערב, ליל 15 בניסן, בכל בית בישראל במצרים, עשו הסדר הראשון של פסח בהיסטוריה שלנו. אבל הייתה שם מצווה מוזרה. התורה אומרת, ולקחתם אגודת עזוב, וטבלתם בדם אשר בסף, והגעתם אל המשקוף ועל שתי המזוזות מן הדם אשר בסף. ואתם לא תיצאו איש מפתח ביתו עד בוקר. ועבר השם לנגוף את מצרים וראה את הדם על המשקוף ועל שתי המזוזות, ופסח השם על הפתח ולא ייתן המשחית לבוא אל בתיכם לנגוף. מצווה מאוד מאוד מעניינת. אחרי ששחטו את הגדי, את העז או את הכבש, קיבלו את הדם, לקחו אגודת עזוב, היסב זה נקרא עזוב, הדבילו את זה בתוך הדם אשר בהכלי, אשר בסף, והיו צריכים לצבוע את משקוף הדלת ואת שתי הצדדים, שתי המסוזות, עם הדם הזה. וכשרואה אלוקים את הדם, הוא יודע, פה עכשיו צריכים לדלג, צריכים לקפוץ, ובאמת זה מקור השם פסח. פסח זה בגלל, ופסח השם, הקדוש ברוך הוא דלג,
על הבתים שהיה בהם הדם הזה. ואני שואל לכם שאלה פשוטה, אלוקים לא יודע בלי הדם? הוא צריך לבוא להבית ולדע, או, פה יש דם על המשקוף ושתי המזוזות, נראה שזה בית יהודי, בסדר? יש אמרה חסידית מאוד מחממת של הרב הצדיק רבי משה לייב מסוסוב. הוא פירש את הדברים, כתוב, וראה את הדם על המשקוף ושתי המזוזות, ופסח השם על הפתח. הקדוש ברוך הוא פסח, ועל שם זה נקרא כל החג, פסח. פירש רבי משה לייב מסוסוב, שכשהקדוש ברוך הוא הגיע לביתו של יהודי, עבר על גבי ביתו של יהודי כביכול, הוא התחיל לרקוד, הוא התחיל לקפוץ, להיכנס לשמחה ואקסטזה, הוא אמר ביידיש, אלוקים אומר, דו וינטאיד, פה גר יהודי, הוא התחיל ככה לפסוח, לקפוץ, לדלק, לרקוד מהשמחה. אבל בכנות, מה העניין בזה? הוא לא יודע את המציאות, את העובדה בלי הדם, ואפילו אם הקדוש ברוך הוא רוצה, שאנחנו נעשה איזה הקר פיזי, קונקרטי, ממשי, למה זה צריך להיות הקר? באנגלית היו אומרים, a bloody sign, למה זה צריך להיות סימן של דם? יש רגישות מאוד מיוחדת ביהדות לדם. יש מצווה כששוחטים חיה או עוף של כיסוי הדם. יש איסור לאכול דם כי נפש הבשר בדם הוא. ופה לוקחים את הדם ועושים מזה כאילו תיאטרון שלמה, עושים מזה סרט, משחק גדול, זה צריך להיות על הדלת. למה? למה? כששוחטים עוף יש מצווה לחסות את הדם, להיות רגיש, זה דם בעל חי, יצור, צריך להיות בדרך כבוד, נפש הבשר בדם היא. לא אוכלים דם, אפילו אם אוכלים בשר, לא אוכלים דם. פה לוקחים את הדם ומסיימים את זה ככה בריש גלי על הדלת, משקוף ושתי המזוזות. מה העניין בזה? בוא נחזור אחורה כמה מאות שנה, 210 שנים, וקצת יותר מזה. איך הגיעו בני ישראל לארץ מצרים? וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. יעקב אבינו חזר מבית חמיו לבן עם רחל, לאה, בלהה, זלפה, עם כל הילדים, כל השבטים, חזרו לארץ. איך הם הגיעו למצרים? כולנו יודעים את הסיפור בפרשת וישב. וישנאו את יוסף. נתפתחה שנאה עמוקה בין בני יעקב, לא יכלו דברו אותו לשלום, ויקנאו בו אחיו ואביו שמר את הדבר, ויוסיפו עוד צנוע אותו על חלומותיו ועל דבריו, עד שהגיע יום המר ההוא, כשיעקב אבינו ביקש מיוסף ואומר לו, לך תראה מה שלום אחיך, הלא אחיך רואים בשכם, ויאמר לו יוסף, הנני. וכשיוסף ניגש אל אחיו, הרואים בשכם, ויאמרו איש אל אחיו, הנה בא לחלומות על הזה בא. רוצים לחסל אותו, להרוג אותו, להשליחו באחד הבורות, לאחרי שמחסלים אותו. ראובן אומר, לא, למען הציל אותו מידם להשיבו על אביו. ראובן מתחנן בפניהם לא להרוג אותו, להשליחו לבור, וכך עושים. כשבו יוסף פושטים את הקטונת, את הקטונת פסים המיוחד שיעקב הניק לבנו חביבו יוסף הצדיק, ומשליחים אותו לבור, והבורק אין בו מים. יהודה אומר, מה בצע? איזה רווח יש שהוא ימות בבור? לכו ונמכרהו. מוכרים את אחיהם יוסף, מוציאים אותו מהבור, מוכרים אותו לישמעאלים שיורדים לארץ מצרים, ויוסף הורד מצרימה, ויקנהו פוטיפר שר הטבחים. ויש עכשיו כל המשך הסיפור. אבל אחי יוסף יודעים יש פה מצוקה או בעיה גדולה. איך יגידו לאביהם מה קרה? הם הרי רגישים לאביהם.
הם הרי יודעים את האהבה הבלתי מוגבלת שיש בלב יעקב כלפי יוסף, וישראל אהב את יוסף יותר מכל בניו. איך מכסים על הפשע הנורא הזה? אפילו אם לפי דעתם הם עשו הדבר הנכון, מה עושים עם אבא? מה עושים עם הזקן? מספרת התורה. ויקחו את קטונת יוסף, וישחטו שעיר עיזים, וידבלו את הקטונת בדם, וישלחו את קטונת הפסים, ויביאו אל אביהם, ויאמרו, זאת מצאנו, הקרנה, הקטונת בנך היא אם לא, ויקירה. יעקב ראה את קטונת יוסף, תבולה בדם עיזים, ויאמר, קטונת בני, חיה רעה אכלתו, טרוף, טורף יוסף. ויקרא יעקב סמלותיו, וישם שק במתניו, ויתאבל על בנו ימים רבים. ויקומו כל בניו, וכל בנותיו, לנחמו, וימאן להתנחם. הוא לא היה יכול למצוא דרך להתנחם על הריגת בנו בידי חיה רעה. ויאמר, כי ארד אל בני אבל שאולה, ויפק אותו אביו. זו הייתה סיבת ירידת משפחת בני ישראל למצרים. יוסף נתגלגל שמה, נמכר לעבד, זרקו אותו לבית האסורים, בגלל שאשת פוטיפר יצר עלילה נגדו. מבית האסורים יצא למלוך, כשהוא פתר את חלמות פרעה ונעשה ראש ממשלת מצרים, וכשמגיע 7 שנות רעב, אין לחם בכל ארץ מצרים ואין לחם בארץ כנען. סוף כל סוף בני יעקב יורדים למצרים לשבור בור, ולאחרי 22 שנה, שבהם הוא נפרד מאביו, אז בפרשת ויגש, יוסף לא יכול להתאפק, הוא מגלה את זהותו לאחוב, אני יוסף העוד אבי חי. ולאחרי כל הסיפור והנרטיב הארוך והדרמטי, יוסף מזמין את אבא וכל משפחתו להגר למצרים, וכך הם עושים. ולכן ירדו למצרים ושם נשארו 210 שנים. ב-86 שנים האחרונות, אז באמת הרגישו את חשכת ועינויי גלות מצרים. עכשיו הגיע הזמן לגאולה. זה לילה האחרונה בהחלום בלהות הזה. לילה האחרונה בקור הברזל, בהגלות האכזרי והקשה הזו שבו העבידו את בני ישראל בפרח, שבה הרגו ילדי ישראל, כל הבן הילוד, היערת השליחו, שבה עינו ורצחו את העם היהודי, הווה נדחק מלו, פן ירבה. זה לילה האחרונה, מחר בעצם היום הזה, הם יצאו מבית עבדים, הם יהיו לעם, לקחת גוי מקרב גוי. מה קורה בלילה לפני הגאולה? אז הקדוש ברוך הוא מצווה לעם ישראל לחזור לאותו רגע כואב, לאותו רגע אכזרי, בהתחלת הסיפור. עכשיו בדמיונם, במחשבתם, ילכו אחורה 210 שנים, קצת יותר, לאותו הרגע שבו כיסו את הפשע שעשו נגד יוסף הצדיק. בלילה האחרונה לפני גאולתם, משהו היה צריך לקרות, אבל לא סתם משהו, משהו מאוד עמוק ומשהו מאוד מרגש. שוב העם הזה היה צריך לשחוט גדי. אתם זוכרים מה עשו בני יעקב אחרי שמכרו את יוסף לעבד? הם שחטו גדי. איך אומרת התורה?
ויקחו את קטונת יוסף, וישחטו שעיר עזים, ויתבלו את הקטונת בדם, וישלחו את קטונת הפסים ליעקב, הכן הקטונת בן חיים, לא. עכשיו חוזרים לאותו רגע דרמטי, לאותו רגע כואב. שוב שוחטים שעיר עזים, שוחטים גדי, עז או כבש, לחג הפסח. ועוד הפעם הם טובלים משהו בהדם. אז זה היה הקטונת של יוסף. עכשיו לוקחים אגודת עזוב, ולקחתם אגודת עזוב וטבלתם בדם. אז לקחו את הדם הזה ושלחו את זה ליעקב אבינו כדי שיכיר אם זה קטונת בנו, והוא יהיה מודע לחדשות הטרגיות שבנו נהרג על ידי חי רעה. עכשיו מה יעשו עם הדם הזה? הם ישימו את זה על המשקוף ועל שתי המזוזות של הדלת. כי עכשיו דם זה שהגיע מהעז הוא לא סמל הפירוד. הוא לא יהיה סמל של הקרע במשפחה שהיה דור המייסדים של עם ישראל. עכשיו הדם הזה יהיה סמל של אחדות משפחתית. עכשיו שוחטים את הגדי או את הכבש כדי לחגוג את הסדר, ויקחו איש זה לבית אבות. כל משפחה ומשפחה צריכה להתאחד. ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר. מה זה מסמל? אל תברח מהמשפחה. אל תברח מהאחריות המשפחתית, אל תברח מהאחים שלך, מהאחיות שלך, מההורים שלך, אפילו אם אתם לא מסכימים אחד עם השני. לא יהיה מצב שלא יכלו דברו לשלום. תמשיכו לדבר, להתוועד, לשוחח, תמשיכו לא להסכים, אבל שזה יהיה ביחד. ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר, תשארו באותו בית. לא תרוצו אחד מהשני, תשארו יחד. אנחנו יודעים בזוגיות, אחד מהבעיות הכי גדולות זה לא כשיש ויכוחים, שיש סכסוכים, שיש חילוקי דעות. לאיזה זוג אין חילוקי דעות? לא טוב היות האדם לבדו, עשה לו איזה כנגדו. מפרש הנציב רבינו נפתלי צבי יהודה ברלין, ראש ישיבת וולוז'ין. מה זה איזה כנגדו? העזר הכי גדול בחיים הוא כשיש מישהו שהוא כנגדו, מי שיש לו הדעה אחרת, מי שיכול ליישר את האגו שלי קצת. זה לא הבעיה שיש ויכוח, שיש חילוקי דעות, הבעיה היא, מה קוראים לזה באנגלית, drifting away. אנחנו נפרדים אחד מהשני, כבר לא מדברים. הבעיה היא שהוויכוח נפסק, כי אין לי סבלנות בשבילך, אני כבר לא מסתכל עליך. לא יכלו דברו לשלום. לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר. תשארו יחד. מה האדם הזה מסמל? שיש פה בית, יש פה משפחה, יש פה הורים וילדים, אחים ואחיות, נכדים, דודים, דודות, יושבים, אוכלים, מנגנים, מתוועדים, מתווכחים, משוחחים, רוקדים, בוכים, צוחקים. חיים יחד. יוצרים חיים של אחדות. חיים של אחריות ואהבה הדדית, מסירות, נאמנות אחד לשני. חיים יהודים ביחד. פה הדם הזה יהיה סמל שיש עם, שיש עם, שיש אומה, שהם קשורים ומחוברים ונאמנים אחד לשני. יש אחדות חברתית ואחריות ומסירות, אפילו אם יש אי הסכמות, לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר. עכשיו צריכים לגבש, למזג, לחבר ולאחד, שיהיה ההרגש המשפחתי. אתם לא תוכלו להיגאל ולהיות לעם אם לא תתרפאו מהפצע הנורא ההוא של שנאת אחים, מהפצע הנורא ההוא שמשפחה לא יכולה להיות מאוחדת, שעם ישראל הקטן והצעיר נלחמים אחד נגד השני. אתם לא תוכלו לצאת מבית עבדים, אתם תישארו בעבדות, כי האויב הכי גדול זה לא האויב מבחוץ. אם האויב מבחוץ אפשר לטפל, זה יהיה האויב בפנים מבפנים. בעל השפת אמת כותב,
ויגדל משה ויצא אל אחיו. מה הוא ראה? הוא ראה איש מצרי, מכה עברי. היהודי הזה חף מפשע, עוד מעט ישפך דמו והוא ייפול בשלולית של הדם שלו. ויח את המצרי ויתמנהו בחול. משה רבנו יודע מה לעשות. הבא להרגח, השכם להרגו. היהודי הזה ניצול. ויצא ביום השני. עכשיו הוא רואה תמונה אחרת. שני אנשים עברים ניצים. היהודים נלחמים אחד נגד השני, והיום הוא לרשע, למה אתה כה דייכו? זה דייכו, למה אתה מכה אותו? מה הוא אומר לו? הלהרגני, אתה אומר כאשר הרקת את המצרי? מי שמך שר ושופט עלינו? והוא הלך להלשין על משה אצל פרו, ומשה היה צריך לברוח, אומר בעל השפת אמת, ביום הראשון, משה רואה אנטישמיות קלאסית. מישהו רוצה להרוג יהודי, הוא יודע מה לעשות, הבא להרגח, השכם להרגו. ביום השני יש לו בעיה אחרת. זה לא שונא מבחוץ, זה המריבות והאי נאמנות מבפנים. ועל זה אין לו עצה, הוא צריך לברוח. אתם שומעים, על הבעיה הראשונה יש לו עצה. בעיה השנייה, הוא צריך לברוח. וואו, עכשיו, תקופה ארוכה אחר כך, אתם רוצים להיגאל? הגאולה מתחילה בלב, הגאולה מתחילה בבית, הגאולה מתחיל במודעות מזוכחת, במודעות של עדינות, של אהבה, של מסירות, של נאמנות. תקחו אותו גדי ששחטו. אז עכשיו, בסוף כל הנרטיב, הסיפור הארוך, הטרגי, הקשה הזו, לאחרי 9 מכות, בלילה לפני הגולה, עוד מעט תהיה מכת בחורות. מחר יצאו מהמקום הארור הזה לגולה. משה רבינו אומר לעם ישראל, יש עוד שונא אחד שצריכים לכבוש. יצר השנאה, יצר הפירוד. יצר הזה שאומר לנו להיפרד, להתנתק אחד מהשני, מישהו מהמשפחה, להפריד את עצמך ממנו, להיפרד ממישהו בתוך הקהילה שלך, בתוך הבניין שלך, בתוך העיירה שלך, בתוך העם שלך, בתוך האומה שלך. זוהי הסכנה הגדולה של שנאת אחים, שעל זה נחרב בית המקדש, ובגלל זה היה כל חורבן בהיסטוריה של עם ישראל. אנחנו לא יכולים להיגאל מהגלות היומה הזו, אם אנחנו לא מוכנים לתקן את העוול הזה. ואין תיקון אם לא חוזרים לאותו המצב של השבירה. התיקון תמיד בא במקום ששם הייתה השבירה. בוא נשחט עוד הפעם גדי, בוא נטבול עוד הפעם משהו בתוך הדם, אבל עכשיו זה לא יהיה הקטונת של האח שלנו. ולקחתם אגודת איזוב, תשמעו את צירוף המילים אגודת. מה זה אגודת? איגוד. עכשיו צריך ההדגשה להיות על איגוד, ויעשו כולם אגודה אחת. בוא נתאגד. איזוב, למה איזוב? איזוב, בתקופת ההוא היה דטרג'נט, זה היה משהו כמו סבון. היו מנצלים את זה כדי לנקות את הגוף. איך אומר דוד המלך? תחטאיני באיזוב ואת הר. תחפשני ומשלג אלבין. זה היה חלק מהכביסה, מהתארה. תחטאיני, תטהר אותי ואיזוב ואת הר. ולקחתם אגודת איזוב, אנחנו צריכים לנקות את עצמנו, את הפנימיות ואת החיצוניות. מהשנאה הזו שיצרה כל כך הרבה דם. ולקחתם אגודת איזוב וטבלתם בדם אשר בסף. ועכשיו תשימו את זה על הדלת, שזה יהיה סמל שיש בקבוצה מגובשת, מחוברת, מאוחדת, יש משפחה. הפסח לא נאכל אלא בחבורה,
קרבנות אחרים אני יכול לאכול בבידוד, לבד. לא קרבן פסח. הפסח אינו נאכל אלא בחבורה. חבורה מלשון חיבור. צריך להיות חבורה. צריכים ללמוד איך להתלכד, איך להתאחד. עכשיו אתם מוכנים, אתם בשלים לצאת ממצרים. מאפלה לאורה, משיבוד לגאולה, מיגון לשמחה. עכשיו אני מבין התשובה. בכל הלילות איננו מטבילים אפילו פעם אחת, הלילה הזה מטבילים שתי פעמים. אתם מבינים כבר? פעם ראשונה בהתחלת הסדר מה מטבילים? כרפס במי מלח. פעם השנייה, כבר קרוב לסוף הסדר, מטבילים מה? מרור בחרוסת. למה מטבילים שתי פעמים? כי זה התחלת הגלות וזה סוף הגלות. איך ירדו למצרים? איך נכנסו לכל הטרגדיה הזה של גלות מצרים? כי הדבילו את קטונת יוסף בדם עזים. גם אנחנו לוקחים כרפס ומטבילים את זה במי מלח. כמה דמעות גרמו, כמה דמעות נוצרו על ידי הטבילה ההיא. כמה מי מלח, כמה מים מלוכים, הייתה לי דמעתי לחם יומם ולילה. כמה דמעות נשפחו, דמעות זה כמו מי מלח. בגלל שטבלו את הכותונת בדם. כמה דמעות שפך יעקב אבינו. וכמה דמעות שפכו אבותינו ואמותינו. וכמה דמעות אנחנו שופכים. בגלל הקרע, בגלל הפירוד. בגלל האי נאמנות, בגלל השנאה וכרפס. איפה כתוב כרפס בתנ"ך? יש במגילת אסתר, אתם זוכרים? בסעודה הגדולה של אחשוורוש, חור, כרפס ותכלת. מה זה כרפס שם? זה לא ירקות, כרפס זה כלי מילת, זה סוג של משי, של סחורה מאוד יקרה. רש"י, על המילה קטונת פסים בפרשת וישב, כותב, מה זה קטונת פסים? יעקב אבינו הרג בשביל יוסף קטונת פסים. רש"י אומר, כלי מילת כמו כרפס. כלומר, הכרפס הזה מסמל את הכרפס ההוא, הקטונת פסים, שטבלו בדם וגרם למי מלח, לדמעות כל כך הרבה. זה בהתחלת הסדר. אבל כשאנחנו עוברים את כל חוויית הסדר, ויוצאים מגלות פסיכולוגית למודעות של גאולה. הבעל שם טוב אומר, גאולה היא בדעת, כי גלות היא בדעת. איך אומרת הגמרא? אין אני אלא בדעה. כשיש לי מודעות של גאולה, כשאני בן אדם חפשי בפנים, אני משחרר את עצמי מדעות קדומות. אני משחרר את עצמי מהפחדים, מהאי אימון עצמי, מהאגו המנופח, מהקינות, מהסינות. אני נעשה בן אדם רחב אופקים, בן אדם שמרגיש שהוא צינור של האין סוף, ולכן הוא והיא יכולים לכלול בתוכם כל העם וכל העולם וכל היקום. חיים של גאולה זה חיים של אחדות. חיים של גאולה זה חיים שיש בהם מקום, זה לב שיש בו מקום לכל אחד ואחת באשר הוא שם. חיים של גאולה זה חיים ששוקקים ושופעים אהבה, נאמנות, מסירות, סובלנות. כשעוברים את החוויה הזו, באים לטבילה השנייה, לוקחים את המרור, מטבילים את זה בחרוסת. עכשיו ממתיקים את המרירות, כי אנחנו מהפכים את המי מלח למים שבו נוכל להיטהר. עכשיו יוצאים מגלות לגאולה, זו התפילה השנייה. לכן כבר אמרו הדרשנים, מה זה הראשי תיבות של כרפס? כלל ראשון, פה סגור. זה כרפס. כלל הראשון זו, תסתכל איזה דיבורים יוצאים מפיך. תדבר בכבוד, תדבר ברגישות,
תדבר באהבה, אפילו אם הוכיח תכיח את עמיתך, אבל שזה יהיה בלב מלא מסירות ואהבה. בשנת 1980 היה משהו באולימפיאדה, באולימפיקס, שקוראים עד היום The Miracle on Ice, נס על קרח. כל השנים לפני זה באולימפיאדה, כשהגיע להספורט של הוקי, הסובייטים תמיד ניצחו, והאמריקאים תמיד הפסידו. אבל בשנת 1980, היה הנס על קרח. הקבוצה האמריקאית ניצחה את הרוסים. ולא היו יכולים להאמין, איך זה קרה. הקבוצה של הסובייטים היו מומחים גדולים, ניצחו פעם אחר פעם, אני חושב שבע פעמים ניצחו. פה הגיעה הקבוצה האמריקאית שהייתה נחשבת לא מפותחת, לא מצוינת בכלל, זיבורית שבזיבורית, באמת הם ניצחו. הנס על הקרח, איך זה קרה? המאמן שלהם היה מישהו בשם הרב ברוקס, והרב ברוקס לקח את הקבוצה שלו, והוא אימן אותם עוד הפעם ועוד הפעם. שוב ושוב היו צריכים לעמול ולהתייגע שעות ארוכות בזמן האימונים. הוא פשוט עינה אותם. הוא לא הניח אותם ללך הביתה עד שהוא ראה שהם ממש עושים עבודה טובה, חבל על הזמן. מישהו מהקבוצה סיפר משהו מאוד מרגש, מאוד נפלא. הוא אומר, לילה אחד הוא אימן אותנו, וזה היה ממש קשה מנסו. שעות על גבי שעות, הרגליים שלנו היו בתוך הגלגליות, שיחקנו את ההוקי, פשוט לא היה לנו, לא נשאר בנו שום אנרגיה, שום כוח. רצינו לשכוב לנוח קצת, והוא לא הניח לנו, הוא ראה טעות, תמשיכו עוד הפעם, עוד הפעם, עוד הפעם. אחד מחברי הקבוצה אומר לו, מיסטר ברוקס, מתי תעזוב אותנו לנפשנו? מתי יופסקו כל העינויים האכזרים האלה? הסתכל עליהם המאמן שלהם, הרב ברוקס, ואמר להם כדברים האלה, אני אגיד באנגלית ואחר כך לתרגם, אני אעזוב אתכם לנפשכם. When you will realize that the name on the front of the jersey is more important than the name on the back of the jersey. הג'רזי זה האפודת צמר, הכתונת, הסוודר, שאנשי הקבוצה מתלבשים בעת המשחקים. ויש השם בקדמת הג'רזי, ויש השם בגב הג'רזי. השם בקדמת הג'רזי זה שם הקבוצה. השם באחורי הג'רזי, הסוותר, זה שם האינדיבידואלי, שם הפרטי. זה אומר להם, אתם יודעים מתי אני אעזוב אתכם לנפשכם? כשהשם בקדמת הסוותר יהיה חשוב יותר מהשם מאחורי הסוותר. תודה רבה וחג שמח.